הלילה הזאת נדבר במעלת ליל הסדר ונבין כמה מעלה גדולה יש ללילה הזאת שאנחנו מחכים לה משנה לשנה. פסוק אומר, ליל שימורים הוא לאדוני, לשימורים הוא לכל בני ישראל, לדור אותם. כך אומר הפסוק. זאת אומרת, ככה מאז שכותב המקום, חצי הלילה היה בפסח. נשאר עוד חצי לילה לעכשיו. אם נזכה, השנה הזאת יהיה לנו ליל שימורים, בעזרת השם ניגאל. וצריך לדעת כמה מעלת הלילה הזאת חשובה רבותיי, ולא לפספס ולא נפסיד אפילו דקה אחת מהמעלה של לילה גדולה כזאת שאין כמוה בעולם. במחילתא של רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול כותב, אומר המחילתא, ליל שימורים הוא לשם. אומר, מה זה ליל שימורים? אומר המחילתא, שבו עתידים ישראל להיגאל, כיוון שבניסן יגאלו, ובניסן עתידים להיגאל, אם נזכה ביום חמישי בלילה, יום חמישי בלילה, רביעי בלילה, ליל חמישי, ניגאל בעזרת השם, פתאום נשמע קולו של משיח בעזרת השם. ואז הוא מביא את הזוהר הקדוש גם, שאומר בפרשת תרומה, דף קוף למד א', אומר הזוהר, איזה מעלה יש בלילה הזאת ליל שימורים הוא, למה מקשה רבי שמעון בר יוחאי, למה הפסוק התחיל בלשון זכר, ליל שימורים הוא. ואחר כך הוא אומר, הוא הלילה הזה, למה שינה? ומה יקרה? תגיד, לילה שימורים הוא לשם. אומר, לא, חצי לילה הראשון עדיין זה גלות, זה יקרה ליל, חושך. אבל באמצע הלילה, והיא בחצי הלילה, ואדוני היכה כל בכור בארץ מצרים. אז אמצע הלילה מתעורר הרחמים, ואז הקדוש ברוך הוא גואל אותנו. ועוד דבר מבהיל מאוד, ראיתי שם בזוהר הקדוש פרשת בו. זה מה שאמרתי לכם, פרשת תרומה. פרשת בו אומר הזוהר, שבלילה הזאת באים ארבעה מלאכים מלווים את האדם שבא מבית הכנסת לבית. אז השנה מה נעשה? אני מקווה שנתפלל בית הכנסת, אבל בינתיים לא רואים את האור בקצה המנהרה. רואים רק משטרות בדרך, וכל כמה מטרים ניידת מהבהבת. אבל הם שומרים על עם ישראל, יפה אשריהם. אז בקיצור, הוא אומר שם הזוהר, שבלילה הזאת, ארבעה מלאכים מלווים אותנו. ארבעה מלאכים, והם מיכאל מימין, גבריאל משמאל, מלפנינו אוריאל, ואחרינו רפאל, ועל ראשנו שכינת אל. והם באים, למה הם באים? הוא אומר, הם באים לגרש את המזיקים, תראה איזה מילים. בדיוק מה שיש לנו כעת קורונה, COVID-19, ויש בקורונה כמה מחלקות, והם, הוא מונה אותם רבי שמעון, משחית, עוון, אף וחמה. הרי אנחנו אומרים בערבית, והוא רחום מכפר עוון, ולא ישחית, וירבה להשיב אפו, ולא יעיר כל חמתו. הם ארבעה, יש לנו ארבעה נגדם, והם מבטלים אותם ומגרשים אותם מהעולם בלילה הזאת. אז תאר לך איזה דבר, אם נזכה שנתפלל כהוגן ונתחזק לקדוש ברוך הוא, ילך, הקורונה הזאת תתבטל פתאום, והנה במוצאי החג תשמע, אין קורונה, היה קורונה, חלום היה. אז ולא רק זה, אנחנו לא מפנים על הקורונה, פלנים על הגאולה שתבוא, אם כבר שיהיה גאולה שלמה, הכל ביחד,
עסקת חבילה נעשה, בעזרת השם. אז אלה ארבע המלאכים. והם באים, למה ארבע? כי הכל הולך בלילה הזאת, סימן של ארבע. ארבע כוסות שותים בלילה הזאת. בלילה הזאת אנחנו מזכירים ארבעה בנים דיברה תורה. בלילה הזאת יש לנו, מה יש עוד ארבע? ארבע כל מיני, ארבע מקומות, ואנחנו מזכירים אותם אחד לאחד. שמות החג הם ארבעה. כזיתות של המצה, ארבעה. כוסות יין אמרנו ארבעה. וכן אחרי זה יש ארבע תקופות. הכוסות האלה באות כנגד ארבע תקופות. תקופה אחת, עולם הזה. שיהיה לנו חיים פה בעולם הזה, ולא יראו לנו המשחיתים והמזיקים. זה אחד. אחר כך יש עולם הבא, שזה שם באותו עולם. עכשיו המתים נמצאים שם, חוץ מאיתנו, והם נהנים מזיו השכינה. אחר כך יש שלוש תחיית המתים, שהמתים עתידים לקום, וארבע אלף השביעי, יום שכולו שבת. אז זה הארבע האלה. ועוד, יש לנו עוד כמה וכמה ארבעה שנרמזים בלילה הזאת שאנחנו עושים כנגדם. צריך לדעת שהלילה הזאת היא גדולה מאוד, מעלתה גדולה, וגם יש לה היסטוריה ארוכה מאוד מבריאת העולם ועד היום הזה. כמה וכמה ניסים ונפלאות נעשו בלילה הזאת. שרוצה ייקח ספר פסח בציון, כדאי מאוד לקרוא שם. יש שם את הפיוט שאומרים האשכנזים, מה שעשה הקדוש ברוך הוא באותה לילה, שם מובאים כל המדרשים, אחד לאחד. כל הניסים והנפלאות שהיו בלילה הזאת, איך הקדוש ברוך הוא עשה מה שעשה. ארבעה מלאכים שבאו להילחם עם אברהם אבינו, כתוב ויחלק עליהם לילה ובעבדה ויקם. זה היה מלחמת העולם הראשונה, כדור לעומר מלך עינם, ותתעל מלך גויים, שם עבר מלך צבועים, ומלך סדום יצוער. אז כל אלה ארבעה מלאכים, בא אברהם אבינו, עשה איתם מלחמה. עשו מלחמה וכו', ובא אברהם, לקח את לוט ואת בן אחיו, ואחרי זה בא אליו מלך סדום, אמר לו, אם מחוץ עד צירוך נעל, ואם מכך מכל אשר לך. כי לא תאמר, אנוכי הישרתי את אברהם. ברוך אתה אדוני. אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה הזוהר הזה, הפלא ופלא מה שכותב לנו, מה שקרה באותה לילה. אותה לילה היו המלאכים אצל אברהם אבינו ביום למעשה, והירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אז בדיוק נימול אברהם אבינו, הרי הוא נימול ביום כיפור. ולמאן דאמר, מאן דאמר שזה היה לפני פסח. ואז בערב פסח הם באו אליו. לכן אמר להם בהתחלה ויקח פת לחם. ואחר כך אמר לי השרה, לושי ועשי עוגות. איפה לחם? אלא עשה להם עוגות, מצה עשירה עשה. ובלילה הם הגיעו לסדום. ואז לבן מצות עפה ויוכלו. כתוב הפסוק, רש"י אומר, מצות, פסח היה. אז אם כן זה היה ליל פסח, שאז אברהם אבינו התבשר שיצחק אבינו עתיד להיוולד. למועד הזה הוא שרה בן, אז היה בן לשרה אמנו, הוא יצחק אבינו, עם ישראל נולד. אז אם כן תראה איזה ניסים ונפלאות. באותה לילה גם כן היה לנו עוד נס, שגם היה עם שרה אמנו, היא נלקחה לבית פרעה. והייתה אומרת למלאך, הח, והוא מכה. הרי לקח אותה פרעה הרשע, ואז היה נוגע, הזוהר אומר, היה נוגע לה בצמידים, בעגילים, במה שיש לה כל מיני. אומר לה, תראי איזה כפתור יפה יש לך. אז רשע, מה אתה נוגע? ומכה אותו. אז כתוב שיקע אותו נגעים גדולים ואת ביתו.
אז הכה אותו על דבר שרי, אשת אברהם. מה זה דבר שרי? הייתה אומרת המלאך, תכה, הוא מכה. אחרי זה, זה לא נגמר. היה שוב פעם, היה רב, ולאן הוא הלך? לפלישתים, הפלסטינאים, חרבית אבוהם. אז הלך לפלסטין, והיה שם אבי מלך. גם הוא לקח את שרה, כי עצור עצר השם בעד כל ההם בבית אבי מלך. ואז אחרי זה אברהם אבינו התפלל עליו ושחרר אותו. אז גם שרה אמנו נלקחה לבית אבי מלך, זה היה ליל פסח. והיה לה ניסים ונפלאות. אחר כך אתה חושב וגמרנו? לא אנחנו. ויעקב אבינו ירד לבית לבן, וכל מה שלבן עשה לו, כמה צרות וכמה זה. שגמר בדרך, לבן רדף אחריו, ואז בא אליו לבן ותפס אותו בהר הגלעד. זה היה ליל פסח. והוא אומר לו, לולא אלוהי אביכם, אלוהי אברהם, היה לי, כי אתה, הייתי עושה לך מה שהייתי עושה לך. ואז מיד עשה גלעד, זה היה בליל פסח. ולא נגמר, שנה אחרי זה עוד היה בדרך. איפה פגש אותו? ויעבור את מעבר יבוק. אתה יודע איפה זה מעבר יבוק? גם אני לא יודע. אומרים זה ליד עפולה, לא יודע איפה. מי יודע? אולי בכביש 90. כביש 90. כל מה שקורה במדינה זה בכביש 90. אז הגיע לכביש 90, שם עבר את מעבר יבוק, ועבירם את הנחל, היה שם נחל. והנה בא מלאך מולו, ובא התחיל לריב איתו עם יעקב אבינו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מתי זה היה? ליל פסח. ואז ויאר כי לא יכול לו, ויגע מכף ירך יעקב. ועל כן לא יכלו בני ישראל את גדעון אשר, ובאותה לילה הוא אומר לו, לא יעקב יאמר עוד שמך, כי אם ישראל. אז תראה כמה ניסים ונפלאות. יעקב אבינו עצמו כבר עבר עוד שתי מחלקות גם כן עבר שם. אחרי זה היה באותה לילה גדעון עם מלכי מדיין. הרי בגלל לפסח הגמרא אומרת, אבא של גדעון, גדעון בן יואש, הוא היה עובד עבודה זרה. מסכן, לא הכיר את הקדוש ברוך הוא. ואז אותו לילה אבא שלו מושיב אותו לידו, מתחיל לספר לו יציאת מצרים. אז הוא צועק, ואיה כל נפלאותיו, למה היום לא עושה לנו ניסים? אנחנו ככה רדועים, סובלים, והמדיינים מכים בנו. מיד הלך עשה פלל, ואמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות אם אתה שומע אותי או לא. תהיה גשם על כל השדה, ואני שם גזעת צמר, הגזע הזאת תישאר יבשה. ככה היה בבוקר. עכשיו יש שם יום טוב שני של גלויות, עוד לילה שנייה, אמר הפוך. אמר, אני רוצה שכל השדה תהיה יבשה, והגזע של הצמר תהיה רטובה. עשה לו ככה הקדוש ברוך הוא. מיד לקח איתו אלפים מישראל ויצאו למלחמה במדיין, חילו אותם והשמידו אותם עד היסוד. בלי שבויים, בלי שום דבר, לא היה יועמש ולא הנסיעה. הרי הם הלכו, נסעו לאוקראינה, היו שם. אז בקיצור הדברים, כל העניינים הנפלאים היה באותה לילה. ועוד מה היה באותה לילה? אתה זוכר אותו? היה אחד, קראו לו סנחריב, מלך אשור. סנחריב, בעל שתי חרבות. הגמרא אומרת, קראו לו סנחריב, שיחתו ריב. מי שהיה מדבר איתו, ישר תוכו על הרסו. אתה זוכר את ההוא עם מחשמו, סדאם חוסיין, מחשמו וזכרו, כמה אקדחים היה לו מכל הצדדים. מהבגירה, מפה, מימין, משמאל, כל השרים שלו. היה מושיב אותם, מדברים, כל אחד מדבר משהו, בום. מה שני, בום. אמרו, טח. אמרו, זה בסוף מוציא מתחת הכיסא שלו. אז ככה היה סנחריב, רשע מרושע היה. ואותה לילה הגיע ירושלים ונופף ביד שלו. מי היה פה בירושלים? חזקיהו, מלך יהודה. הוא הגיע, לאן הגיע? הגיע איפה הסינמטק? מתחת לשער יפו. כל האזור הזה שקוראים לו היום
חוצות היוצרים, אני לא יודע איזה שמות, כל פעם מתחלף ראש עיר, הוא קורא לזה שם חדש. עשה שמה, קיצור הגיע לשם, מגבן הינום, עלה למעלה, לכיוון שער יפו. אמר אז ירושלים, ככה עשה ביד שלו, אני החיילים שלי עם הרוק שלהם יטביעו את ירושלים. עוד היום בנוב לעמוד זה הפטרה של יום העצמאות. עוד היום בנוב לעמוד, ינופף ידו על הארץ, עשה עם היד שלו ככה, אמר מאז ירושלים, שידע באתי מרחוק, הגעתי מסין עד פה, כמו הקוריאה, קורונה, הוא הגיע. קיצור הדברים, ואז אמר לחיילים שלו, הביא איתו רק הקצינים שהיו, 185,000 קצינים. אמר להם לישון פה, יאללה, ובבוקר אנחנו נקום, נכבוש את העיר ברגליים. והנה בבוקר, הנה כולם פגרים מתים, מה היה? המלאכים שרו להם זמרה, הביאו להם את עבד אל-והאב מגיהנם, שר להם, עשה להם איזה מהוואל, ופריד אל-אטרש מהצד השני, ואלה שמעו את זה, מתו. קם בבוקר אין, רק גופות יש. עכשיו מה יעשה? חזר, מוות, לא יודע מה לעשות. והיו לו שני בנים, אדר מלך ושר עצר. אז הלך שם בדרך, פגש אותו איזה אחד מהמלכים, אומר לו, מה אתה תגיד למשפחות של הקצינים האלה? אומר, אני גם בצער, אני לא יודע מה לעשות. אז אמר לו, אתה יודע מה? יש לו, הוא עובד אלילים, יש לו אלוהים שלא נזכור אלוהיו. הוא יקריב לו קורבן והוא יציל אותו. ואם יציל אותו, את שני הילדים שלו, ישחט אותם, יקריב אותם קורבן לאלוה שלו. אלה שמעו שככה הוא מתכונן לעשות, אמרו, אנחנו נראה לו מה זה. נחנה פרג'יק. ואז הלכו אחריו, כשהוא הגיע בית נזכור אלוהיו, איך שהוא היה משתחווה, מיד הם חתכו לו את הראש במקום וברחו והתגיירו. מי יצא מהם? שמעיה ואבטליון. היו רבותיו של הלל הזקן. שמעיה ואבטליון היו בנם של גרים. אז כל זה היה מעשה עם סנחריב, זה היה באותה לילה. אחרי זה אתה חושב נגמר? עוד לא נגמר. אחר כך הגיעו ישראל לבבל. אחרי בית המקדש הגיעו לבבל. בבל, מה זה בבל? שם בלל השם בשפת כל הארץ, אבל היה להם עוד עניין. הם היה להם פסל שקראו לו בל. בבל. בתוכה יש את בל. בל זה עבודה זרה שלהם, והוא היה, שמו לו מה עשה עם מחשמו נבוכדנצר הרשע, זה סבא של סדאם חוסיין, מחשמו וזכרו. מה עשה זה נבוכדנצר? הלך, שם, לקח את הציץ, שהיה על הכהן הגדול, על המצח שלו, כתוב עליו שם הוויה, שם אותו תחת הלשון של הפסל. והיה צועק ואומר, אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. והיה בגובה 50 אמה, 25 מטר גובה. וסולם גדול, ואיך הוא תלה אותו? הגמרא אומרת ששם כמו מגנט בהר הזה, מגנט בהר הזה, והוא באמצע, והפסל היה תלוי באוויר בין שמיים וארץ. ואז בא דניאל, אמר לו, נבוכדנצר, דניאל היה ראש הלשכה שלו. אומר לו, עד מתי אתה עובד את השם יתברך? לך תעבוד את העבודה זרה הזאת. אמר לו, בסדר, אני אעבוד. אבל תסדר לי משהו שאני אעלה. אני רוצה לנשק אותו בפה, למה הוא מתוק. ואין קורונה, אז אין בעיה להעביר את הרוק שלו. אמר לו, בסדר, סידר לו איזה סולמות, איזה עניינים. הביא, עלה דניאל ועמד שם. והוא אומר בשקט לציץ. אתה מנשק את שם הוויה, והם יחשבו שאני מנשק את הפסל. ואז הוציא את בלעו מפיו. הוציא דניאל את לשונו ולקח את השם המפורש שהיה כתוב, כתב אותו משה רבנו. הוציא אותו משם, פתפתו לתוך פיו, ואז ירד דניאל, איך שירד,
קרא בל קרס נבו, חלס נפל, הלך לעזאזל. מתי זה היה? בליל פסח. אחרי זה נגמר? לא נגמר. אחר כך היה באותה לילה, בא תפס את שלושת אלה. מי היה חנניה, מישאל ועזריה. היה קרא להם ששח, אביל מרודח. והביא אותם, הביא אותם לשם, אמר להם תעבדו את האלוהים שלו. אם לא, הוא יזרוק אותם לכבשן האש. מה עשה הרשע הזה? חודש ימים, כל התושבים של כל בגדד ובסרה ובעקובה וכל הגיהנם שלהם שם, מכל הערים, מוסול, והביא אותם. אמר כל אחד יביא במשך 30 יום. מסע, כמה הוא שוקל? מסע של עצים, וישימו שם בכבשן. היה כבשן ענק, 3 קילומטר על 3 קילומטר. והבעירו את האש, והיה אש חמה מאוד מאוד. ואז חנניה, מישאל ועזריה צריכים לזרוק אותם באש. בא הנביא יחזקאל, אומר להם, תמסרו את עצמכם והשם יציל אתכם. אז הם אומרים לו, לנבוכדנצר, אלא דענן פלחין האלוהים שאנחנו עובדים אותו, הוא יציל אותנו מידו. אחר כך הבינו שהם עשו לא בסדר. למה? אם חס לשלום השם לא יציל, אז הוא יגיד זה לא אמת, חס נדה וחס. אמרו לו, וגם אם לא יציל אותנו, זה לא בגלל שהוא לא אלוהים אמת, הוא אלוהים אמת. אנחנו אולי שקרנים, אנחנו לא עובדים אותו באמת. אז אנחנו בכל מצב, בין יציל, בין לא יציל, אנחנו מוסרים נפשנו לכבשן האש. ואז נכנסו לכבשן האש, איך נכנסו? מה אומרת, הוא הביא איזה מכשיר כזה עם קפיצים, מרחוק של קילומטר, כי החום היה נורא, וירה אותם לתוך כבשן האש, ולא קרה להם כלום. והיו מטיילים שם, תם מסרת סנהדרין, איך הגמרא מתארת, לא לנו אדוני, לא לנו, אמר חנניה, כי לשמך אתן כבוד, אמר מישאל, על חסדך על עמיתך, אמר עזריה. וכן המשיכו את הפסוקים, והיו שרים. ומי הציל אותם? בא שם שר האש, גבריאל שר האש. ולמה גבריאל שר האש? מפני שכאשר הרשע הוא מחשמו, איך קראו לו? מיקוניס, קוקוניס, המלך של בבל אז, נמרוד עם מחשמו וזכרו, לקח את אברהם אבינו והשליך אותו לתוך כבשן האש. ואז עמד גבריאל ואמר לקדוש ברוך הוא, אברהם עומד להישרף, אני ארד ואציל אותו. אמר לו, לא, הוא יחיד בעולמו ואני יחיד בעולמי. אני לבדי בעולם, אין בלעדיי, אין אלוהים. והוא אברהם אבינו היחיד שעובד אותי באמת. נאה ליחיד להציל את היחיד. תראה הקדוש ברוך הוא כמה רחמן, לכן אנחנו צריכים להתחזק בימים האלה. הקדוש ברוך הוא יציל אותנו, ישמור אותנו, לא לפחד, לא לפחד מה שקורה. הקדוש ברוך הוא, צריכים לשמור, צריכים להיזהר, לקבל את ההוראות, לא טוב אלה שמארגנים עניינים בכל מיני מקומות ועושים חילול השם נורא והיום, זה לא טוב. גזרו עלינו להתפלל יחיד, נתפלל יחיד, מה נעשה? עד שהוא ירחם עלינו. אנשים התפללו עם בעות אתמול בשבת, זה לא פשוט. הפסידו קריאה בתורה, גם מנחה, קריאה בתורה וכל זה לא קל. אנשים עומדים במרפסות, מחברים מניינים, איזה מסירות נפש, איזה אהבה. ראיתי אתמול 3 עומדים על הגגות, על הגג, אחד פה, אחד פה, אחד פה, ועוד 3 במרפסת הזאת, ועוד 2 בבית הזה, ועוד 3 ברחוב, ומתחברים יחד ומתפללים מנחה, ואחד יש לו בתוך המרפסת ספר תורה, מוציא קורא בקולי קולות, וכולם שומעים. אחר כך איזה אתה אחד ושמך אחד, שמעתי את זה, ירדו לי דמעות מהעיניים. מה זה עם ישראל? עם ישראל בתפארתו, אתה רואה. איזה אהבה, איזה קדושה.
הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו, ואנחנו נאמנים לו בכל מצב, גם במצב הזה. אוהבים אותך הקדוש ברוך הוא, לא נעזוב אותך לעולם. אז אם כן, ככה היה, איפה הייתי עם חנניה, מישאל ועזריה? אז אמר לו לגבריאל, אני אשלם לך אחר כך, אני עכשיו אני אפדה את אברהם. ירד הקדוש ברוך הוא בעצמו והציל את אברהם אבינו. אחר כך, עכשיו הגיע ליל פסח, חנניה, מישאל ועזריה הושלחו לכבשן האש, אז אברהם, אז בא גבריאל, שלח אותו הקדוש ברוך הוא, אמר לו, גבריאל, קדימה, לך תציל אותם. ירד גבריאל וצינן את האש, עשה להם מזגן 20 מעלות, מאיפה? מגן עדן. Made in John Eden. משהו פלא פלאים. ואז ניצלו, מתי זה היה? ליל פסח. אז תבין מה המעלה של ליל פסח, כמה היא גדולה, כמה היא עצומה. עכשיו נגמר? לא נגמר. באותה לילה, במקום אחר, בבבל, מחשמו נבוכדנצר הרשע, שחקו עצמותה בגיהנם, יחד עם יאסר ערפאת ויאסר עבד רבו, וגם רנטיסי והוא, קראו לו אחמד יסין, חרבית עבור. ואיתם גם כן יחיא עייש. אתה זוכר יחיא עייש? הרגו אותו בפרשת ויחי, ויחי יעקב, ומת יחיא עייש. אז הרגו אותם, המוהנדס. הם אומרים, המוהנדס טבעו. כן, עם הטלפון, פוסס לו מוח. מה שמו וזכרו. קיצור הדברים, אז זה היה מה שהיה, והקדוש ברוך הוא הציל אותם. זכאי דניאל בגובה עריות, היה שם עריות, 300 עריות, רעבים. וזרק את דניאל שם. אמר ודאי, לא ישאר ממנו כלום, אולי עצמות, חוץ מכבודו. ודניאל ישב שם, באו עריות סביבו, כמו תלמידים סביב הרב שלהם, ושרו לו, ימים על ימי מלך תוסיף, ושאר איזה שירים, איזה שמחה הייתה. הוא יושב, שואל הקדוש ברוך הוא את דניאל, דניאל, אתה רוצה שאני, אין לך מצות, יין, חרוסת, מרור? אמר, ריבונו של עולם, הכל יש, אני שמח ומאושר. אומר לו, אני אדאג לך, אל תדאג, עושה לך משלוח. יש משטרה בדרך, לא נותנים להעביר, אני אסדר את זה. הלך, היה חבקוק הנביא עם 8 מתלמידיו. איפה? ליד קיבוץ חוקוק. השם ישיב אותם בתשובה שלמה. שמה, איפה קבר חבקוק? בכביש העוקף, איך זה נקרא? כביש חוצה גליל. שמה הגיע אליו חבקוק, אתה רוצה להגיע לבגדד? ממש לי עם בגדד. אמר, אבל דניאל שם בתוך גובה העריות. אמר, כן. מיד, איך שנהיה ליל פסח בלילה, באה רוח והרימה את השטיח שהיו יושבים עליו. חבקוק עם 8 מתלמידיו, אז הם היו 9. עכשיו עם דניאל יהיה 10. ואז עם הבקבוקים של היין ועם המיץ ענבים, ועם כל מה שהיה שם, והחרוסת והמצות, ואפילו כלי לנטילת ידיים, הכל, היה הכל, הגיע בטיסה ישירה, נחת בתוך גובה העריות. והעריות מסביב לא נוגעים, ויש בשר צלוי, יש אוכל, יש הכל. ואז דניאל יושב ואומר להם את האגדה, ומבסוט וחבקוק, יחד איתו, שניהם מנהלים את הסדר, איזה סדר, מי יודע, כשיבוא משיח בערב פסח יראה לנו סרט של דניאל וחבקוק, איך הם היו בגובה העריות, איזה יופי היה. ואז מראה להם את זה, והם שמחים, ססים ושמחים, ואוכלים ושותים, ברכים ברכת המזון, שתו 4 כוסות, ונשארו כל הלילה, היו מספרים ביציאת מצרים. ואיזה שמחה גדולה הייתה, עצומה, לא היה כמוה, שכמוה לא הייתה עוד. ואז כל זה היה בליל פסח. להראות לך מה המעלה של הפסח. עכשיו אתה חושב, זה נגמר? לא נגמר. מה היה בהמשך? היה עם מחשמו אחד רשע, שמו בלשצר,
היה מלך של בבל. זה המלך מספר 3 אחרי נבוכדנצר. הוא מה עשה? הוא ראה שהחשבון שכאילו של ירמיה, שאמר 70 שנה יהיה לבבל, עבר. אז אמר די, הוא לא יגאל אותם, ואז כל הכלים של בית המקדש, הלך הוציא אותם, השתגע עם תורף בליל פסח. הוציא את כל הכלים של המקדש, שם אותם על השולחנות, ושפך שם יין, ערק, וודקה, מה יש להם שם עוד, לא יודע מה. וזה, התחילו לשתות, והיה שותה. והנה באמצע הלילה, איך שנהיה חצות, רואים יד על הקיר כותבת. היה כתוב בקיר, מנה מנה, דקל ופרסין. יענו עוד קצת קצת, שוויה שוויה, איך אומרים ביידיש? נלה נלה. הגרוזינים אומרים נלה נלה, דקל, המשקל כבר הגיע, הפרסים הגיעו, האיראנים הגיעו. אז באותה לילה, ולשצה רואה את הכתובת, לא יודע מה זה, קרא ליועצים שלו, אף אחד לא יודע, בסוף בא דניאל, אמר לו, כתוב, מנה מנה, תקלו פרסים, הוא יהרג, ועוד מעט יבוא המלך פרס. אז הוא הודיע, מיד השתגע המשוגע הזה, השיקור, אמר להם, הלילה תיזהרו, סגרו את כל הדלתות, ומי שיבוא לכאן, לבניין של הארמון, אפילו יגיד, הוא המלך, אתם הורגים אותו. מיד, בלי שאלות, בלי לבוא לבקש ממני רשות. אפילו יהיה המלך. כך יצא לו מהפה, המשוגע, חרץ את דינו. טוב, וישב אחד ושתה וזה. הגיע אמצע הלילה, קיבל כאב בטן, וואי וואי, מה שלפרעו לא היה. הלך, ירד לנהר ההידקל, שם בתוך בגדד, ירד לשם, הלך להתפנות. הלך להתפנות, חזר, אז התבלבל, חזר מהדלת האחורית. בא מהדלת האחורית, אמרו לו, מי זה? אין פה כניסה. מי זה בא לפה? אמר להם, הוא המלך, בלשצר, תשתקו. בלשצר. הרי בלשצר אמר, אפילו יגיד שהוא המלך, תוכו על הרסו. מהר לקחו חרב, הורידו לו את הראש. אז הוא מת באותה לילה. יורצייט שלו, השבוע. צריך להגיד לצאצאים שלו שיגידו עליו קדיש. השכבה להמן יעשו לו עם כל הזה. אז זה נגמר בלשצר. גמרו איתו. אחרי זה אתה חושב זה נגמר? עוד לא נגמר. באותה לילה, אחשוורוש ימח שמו, הלך וחתם על האיגרות להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועם זקן, טף ונשים ביום אחד, ושללם לבוז. והנה הקדוש ברוך הוא מעשה, בלילה הוא נדדה שנת המלך. עוד לא עבר חודש, קראנו פה את המגילה. בלילה הוא נדדה שנת המלך, מלכו של העולם, קדוש ברוך הוא, כביכול, לא ישן אותה הלילה. ואמר, הבנים שלי בצער, צועקים, קוראים לי. אז מיד, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות. חשברוש, הוא אומר המדרש, 365 פעם התהפך במיטה אותה לילה. מנסה לישון על צד ימין, לא יכול, בא מלאך, דוחף אותו, מתהפך לצד שמאל. מתגלגל, התגלגל כל אותה הלילה. יענו, אם היה בקומנדו הימי, וואי, עושים אותו, האלוף שם, יודע לעשות גלגולים, עשה גלגולים. גמר את הגלגולים שלו, אז לא יכול לישון, קם. אמר, תביאו את ספר הזיכרונות, וימצא כתוב, אשר יגיד מרדכי, והנה באמצע הלילה, ויאמר המלך, מי בחצר? והמן בא. הגיע המן. עכשיו אומר לו, לך קח את הסוס ואת הלבוש וכתר מלכות, כאשר דיברת, לא תפל דבר מכל אשר דיברת. ואז מרדכי עולה על הסוס, זה היה בפסח, ולמחרת בליל פסח, לילה שנייה של פסח, אז ויתלו את המן, על העץ אשר הכין למרדכי, ונתנו סימן רבותינו, רב חידה כותב, כתוב בפסוק, וישבות המן ממחרת הפסח. המן שירד להם לישראל, המשיך לרדת עד שהגיעו לארץ ישראל, הרי נכנסו לארץ ישראל בשבעה בניסן.
שירה וניסן, כעת כמו עכשיו, כבר היו בתוך ארץ ישראל. ואז זרעו את הארץ, וצמח להם שעורה חדשה, וכבר במוצאי פסח הראשון, צמח להם תבואה והקריבו עומר מעבור הארץ. איזה נס זה. אז, המן הפסיק לרדת. וישבות המן ממחרת הפסח, למה? היה להם כבר את עבור הארץ. חדש, אסור לאכול חדש, תבואה חדשה, עד 16 בניסן. אז הקריבו את העומר, והכל היה בסדר. ואז באותו יום, תנו את המן. אז גם מן, שבת, מהמן, זה עם דגש, זה עם דגש, זה בלי דגש, המן בלי דגש. קיצור, תנו אותו. ומאז ועד היום, כמה ניסים וכמה נפלאות, היה המהר"ן מפראג נולד כמו הלילה הזאת, והייתה עלילת דם שתכננו לעשות לאבא שלו, אביו היה נשיא הקהילה והרב של הקהילה, באו ותפסו אותם עם הגבייה של הנוצרי ובקבוקי הדם, הלא הם כתובים על ספר דברי הזיכרונות למלכי פראג וצ'כוסלובקיה. הלכו לכולם, הלכו כפרה עלינו בעזרת השם. אבל רבותיי, יש דבר אחד גדול שצריכים כולנו לדעת, שזו לילה יחידה במינה. וואו, השעון רץ, אני אחרתי היום, אבל אין דבר, נשלים את זה, בלי נדר. שערי שמיים פתוחים הלילה הזאת. הרב החזקוני על התורה, שם כתוב, ויהי כי זקן יצחק ותכן עיניו מראות, ויקרא לעשיו בנו הגדול, ויאמר אליו, הנה זקנתי, לא ידעתי יום מותי, אתה לכנה אל הצון, קח לי משם שני גדיי עזים. מה זה שני גדיי עזים? מה קרה? אלא זה ליל פסח. צריך בפסח, קורבן פסח, קורבן חגיגה. שני גדיי עזים. ועשה לי מטעמים. וככה הקדוש ברוך הוא שם בדעתו של יצחק אבינו עליו השלום להגיד. ועשיו רץ, זה היה ערב פסח. כל היום היה רץ, הלך לג'ונגל, איפה לא הלך? נכנס לתוך אפריקה, אוגנדה, איפה לא? והיה תופס צבעים, קושר אותם לעץ, הולך להביא צבי אחר. עד שהוא הולך, השטן בא, עשה בו, שר שלו, בוגד. היה מתיר את הצבי, מתיר אותו וזורק אותו, חוזר, לא מוצא, עוד פעם חוזר. כל היום רץ. בסוף ראה שאין עסק, אולי זה 20 כלבים, מכל הסוגים, הוא אסף, רוטוויילר, אמסטף, אני יודע מה, כל מיני ברמינן, קראו אקילו, הכלב של טראמפ, כלב של ההוא, איך קראו לו, מח, וידח, ההוא, זה, אובמה, הכלב של אובמה, ויש למישל, יש גם כתבה, גם כן, כולם ברחו לו. אז לקח את הכלב שלו, שחט אותו, והביא לאביו. לכן נכנס איתו גיהנם. כתוב פסוק, וחרד יצחק, חרדה גדולה עד מאוד. זה היה ליל פסח. אבל לפני זה כבר הקדים אותו יעקב אבינו. רבקה אמנו עליה שלום, זכותה תגן עלינו, היא תעמוד הלילה בתפילה, שיהיה סוף למגפה הזאת, בעזרת השם. אז רבקה אמנו אמרה ליעקב, ואתה בני שמע בקולי, לך אל הצון, קח לי שני גדיי עזים, למה אבא כתב לי בכתובה שכל יום אני אקבל שני גדיים. הלך תביא עזים, צעירים, ככה טובים, ואני אבשל אותם, משלה אותם, ועוד יותר, המלאך מיכאל הלך הביא לו מגן עדן בקבוק יין. אכן כתוב, ויבא לו יין וישת. אומר הזוהר בפרשת בלק, למה כתוב לא אם תראה טעמה? לא, מנגנים אותו פעמיים. שאחד לקח את זה מיכאל מגן עדן ונתן ליעקב, ושתיים יעקב בא והביא ליצחק, ואז שנכנס יעקב אבינו, נכנס איתו גן עדן, והוא מריח לו את הבגדים, מי אי אי. ויראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו אדוני. אמר לו, זה ריח גן עדן, מאיפה הבאת את הבגדים האלה? הוא לא יודע.
בקיצור הדברים, ואז יצחק אבינו ברך אותו בברכות, אז כותב החזקוני בשם פרקי דרבי אלעזר. רבי אלעזר הגדול כתב ספר שלם של מדרש. כל המדרשים, איך נברא העולם, מה היה ביום ראשון, יום שני, דברים מבהילים. כשהוא מגיע לפרק למד א', הוא מתאר שם מה היה באותה לילה. הוא אומר, אומר יצחק אבינו לעשיו, הלילה הזה, תלי רחמים, שערי שמיים פתוחים. תשמעו איזה מילים, שערי שמיים פתוחים. אז איך שנכנס לילה, ביום רביעי בלילה הזה, השמיים נפתחים, והתפילה מתקבלת. איזה מילים. והברכה מתקיימת מפי המברכים. תראו רבותיי, איזה יום זה. רבי אלעזר הגדול אומר את זה. שכך אומר יצחק לעשיו. אז הוא רוצה לברך אותו, אבל הברכות שייכות ליעקב. למה עשיו זה היה נחש, שהוא בגללו האדמה התקללה, והאדם התקלל, וחווה התקללה. עכשיו בא השם לו גמולו בראשו. אז זהו, וקיצור, אז אומר לו, התפילה מתקבלת. ואז בא חזקוני ואומר, מכאן ילמד האדם שבלילה הזאת טוב לברך את הילדים, את המשפחה, את הקרובים, כל מי שזקוק לברכה, כיוון שהשמיים פתוחים, והוא כך כותב, אוצרות תללים נפתחים. אוצרות, יש צינורות שהם סגורים כל השנה, אפילו ביום כיפור הם לא נפתחים. הלילה הזאת, ליל פסח, הם נפתחים. ואז, והברכה מתקבלת, לכן, עכשיו מובן למה אומרים הליל, הלילה, פעם יחידה בשנה שאומרים הלל עם ברכה, ועוד אומרים אותו פעמיים, פעם אחת בתפילה, פעם שנייה אומרים אותו בהגדה של פסח, ועם ברכה. אז הלל, היו שרים, הלל גמור, עם הקודש, הלל גמור, עם הקודש קדש, ורחץ הידיים, בניסן וראש כל חודש, אלו ציינו, זכו לי שאני צרות קצת, ממצרים, בעד הידיים. ויושע אדוני עמו ושמע עליהם את ים, כי הוא מלך חי וקיים, הוא פרעה וחילו וכל עמו, ירו ירה בתוך הים. אז אם כן, זה לילה גדולה מאוד, והתפילות עולות, והברכה מתקבלת מפי המברכים. לכן טוב בלילה הזאת, מיד אחרי הקידוש, זה הזמן, אחרי הקידוש, לברך את הילדים, לברך את כל עם ישראל, ולהתפלל על עם ישראל כולו, שינצל מהצרה והצוקה הזאת. הנה, בשבת בעוונות, עוד פעם נפטרו לנו, גם באמריקה, גם בבריטניה, בספרד, יהודים יקרים מאוד, תלמידי חכמים עצומים, רבנים, ראשי ישיבות, נפטר ראש ישיבה אחד מפורסם בארצות הברית מהקורונה פתאום, מה שמשמור, היה פה במירון, היה יהודי יקר מאוד על השלום, והוא היה מוציא ומביא וכמה מאכיל עניים, מאכיל את כל המסכנים שם, והיה דואג לקבר רבי שמעון שנים על גבי שנים, ועכשיו נסגר קבר רבי שמעון והוא היה בצער, ובדיוק קיבל את המחלה תוך כמה ימים, בשבת נפטר, היום קברו אותו. הבן על דאבדים ולא משתחים. הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו. יאמר די, מספיק, הקורבנות האלה שהלכו, יהיו כופר נפש מעט כל עם ישראל. מכאן הוא לבא, לחושבנה טובה. אז יש לנו הלל גמור, גם בתפילה וגם נשים מברכות. אז נשים צריכות הלילה הזאת לדעת, להתפלל ערבית בזמן, אפילו לפני הזמן. ויברכו על ההלל, ואחר כך אנחנו עושים בהגדה של פסח, בהגדה ההלל, מי יודע, באמצע ההלל, פתאום אברהם אבינו נכנס, ויבוא יצחק ויעקב, ויבואו כל הצדיקים,
זה הפלא ופלא, איזה הפתעה תהיה לנו, הפלא ופלא יהיה רצון. זה עזרת השם. אם לא יבוא הלילה, אז יבוא בלילה השנייה, כי אלה המסכנים, החוצניקים, שלהם שלושה ימים כעת, לא עובדים. חמישי, שישי, זה יום טוב שני של גלויות, וגם שבת. ואז יהיה עולם שכולו שבת. יאללה, קדימה. הרי זה עוד דבר, רבנו הארי כותב, שתדע, היום הזה זה יום גדול, למה אנחנו מכינים את את הסדר, השולחן, עורכים אותו יפה, עם כלים נעים, וגם כתוב ילבש בגדי משי יקרים, בגדים הכי יקרים שיש לו. כמו שהיה פעם הבוכרים, אתה לא הכרתם אותם. הבוכרה של פעם, וואו וואו, איזה גלימות, איזה מצנפות, איזה בגדים, איזה הדר ויופי. עם כל זה היו יושבים, ויושבים הלילה הזאת. אז אדם צריך להוציא מתוך הגנזים שלו, איזה בגדים יפהפיים יש לו, לבש אותם, ואז יושב באותה הלילה, למה? כי באותה לילה הקדוש ברוך הוא בעצמו בא לבקר אותנו. אין לנו לילה כזאת בשנה, שהקדוש ברוך הוא בעצמו בא לראות אותנו. ולמה? אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר בפרשת בו, כתוב שם, יומם יצווה אדוני חסדו בלילה שירו עמי. המלאכים שרים לו בלילה. אז כל לילה הם שרים לו, הלילה גם הם שרים. באים בליל פסח, באים לשיר, אומר להם, סטופ, עצור, אתם לא שרים היום. אומרים לו, מה קרה? כל לילה אנחנו שרים לך, רוצה לשיר הלילה. אומר להם, לא, הלילה אני ואתם הולכים לבתים של ישראל. כל יהודי ויהודי. מאוסטרליה וניו זילנד, מה יש שם עוד? הפיליפינים, יש שם יהודים. הודו, צ'יינה, שמשם הם ייצאו לנו את הקורונה, חכה נראה מה נעשה להם. סין וסינגפור, ואחר כך בפרס יש יהודים, בעיראק יש יהודים בודדים, בסוריה ועוד. הולכים, הקדוש ברוך הוא הולך בית בית. וגם כאן הוא בא לירושלים, לתל אביב, גם בני ברק שהיא נצורה, הולך הקדוש ברוך הוא עם המלאכים, נכנס שמה, והולך לראות את היהודים, איך עושים את ליל הסדר. ואיזה שמחה גדולה, וכולם שמה שמחים. ואז רואים את היהודים יושבים עם איזה כוסות מפוארים, לכן אנחנו מביאים כלים. המהר"ל עליו השלום, היה לו גמח, שהיה מלווה כספים. אז מה יעשה שיחזירו, שלא יברחו לו צ'קים, מה צ'קים שווה, לא שווה כלום. אז אמר לי אחד שהוא מסכן, תכנן לעשות את פסח לא פחות ולא יותר בצ'כוסלובקיה. לא מצא איפה. עכשיו אין נסיעות, בטל הכל. אמרו לו, אתן לך שוברים. אומר, לא לקחתי שוברים. טוב, למה? אומר, אני יודע, מחר אם יפשטו רגל, מה אני אעשה בשובר הזה? אני רוצה כסף, מני, על השולחן. אז בקיצור, הם יקבלו את כל הבגדים האלה. מה, הבאת לי בגד בוכרי? זה בליל פסח. כן. תלבש אותו אתה. קיצור הדברים, אז אלה באים, אבל מסכה בוכרית אין לך. אז אלה, היהודים האלה, בקיצור, הקדוש ברוך הוא מבקר את כולם, והמלאכים רואים את כל השבח שישראל משבחים, כל בית משהו אחר, איזה בגדים ססגונים, איזה עניינים, משהו אפלה ופלא. רואה ככה הקדוש ברוך הוא, אומר למלאכים, ראיתם? ואז עולים למעלה למרום, ואותה לילה הם לא אומרים שירה, כי אנחנו אומרים שירה. ואז הם עולים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא ואומרים לו, איזה עם יקר יש לך. לפני שלוש מאות ארבעים וחמש שנה, אתה הצלת את ישראל ממצרים, ועד היום הם זוכרים את זה והם מזכירים את זה. כי ואילו להוציא הקדוש ברוך הוא אותנו ממצרים, עדיין אנחנו בנינו ובני בנינו שעובדים היינו לפרעה ממצרים. אז לכן צריך לספר ביציאת מצרים, אז זה שבח גדול מאוד. אומר רבנו הארי, תדע
שבלילה הזאת איזה אורות גדולים מתגלים, הכל בבת אחת, באיזה עוצמה, באיזה אורה, משהו לא יתואר. ואז זה שעת רצון, אין זמן מסוים. מישהו ישאל אותך, מתי זמן רצון בליל פסח? כל הלילה, מתי לא שעת רצון? כל הלילה. ואז אורות גדולים מתגלים, ואנחנו מקבלים אורות עצומים מאוד, וממש יוצאים ממצרים באותה לילה. כך מביא גם הגאון הרב חידה בספרו דבש לפי, בשם סבו רבי אברהם אזולאי, עליו השלום, זכותם תגן עלינו. הוא כותב שאורות עצומים, כך כתב רבנו הרי בשער הכוונות, מתגלים על עצם, אומר, אתה לוקח את הכוס. אומר, כוס כבר גמטריה אלוקים. בפנים יש יין, זה גמטריה 70. ואתה עם הכוס, והכוס עצמו 71. עם היד שלך שאוחזת בכוס, זה 72. ואומר, אתה תתפוס את הכוס ככה, עם על חמש אצבעות, זה חמש, חמש אותיות אלוקים. ואז חמש אותיות אלוקים זה חמסה בעינום של כל האויבי ישראל, מסמא את עיניהם. אומר, תראה כמה סודות יש רק בכוס אחד שאתה מחזיק, וכן בכוס השנייה והשלישית והרביעית. על כל כוס וכוס איזה אורות מתגלים, והם נשארים פה, וכל שנה עוד אורות ועוד אורות ועוד אורות. וכל הצדיקים בגן עדן שמחים ומברכים אותנו. זה דברי רבנו הארי בשער הכוונות. שם הכתב והרשש עשה על זה סידור, משהו מבהיל הרעיון. יצא סידור ביורצייט של אבא, יצא סידור של שלושה כרכים. עלה לנו המחיר 260 אלף שקל. שלושה כרכים. מוכרים את זה פחות ממחיר הקרן. 250 שקל. בא אחד להגיד לי שזה יקר. אמרתי לו, אתה יודע, זה עלה 260 אלף שקל. 12 איש עבדו על זה 3 שנים. היה צריך לתת להם מזכורות, לתת להם מלגות, וההדפסה של זה, וההגהות, והצילומים. עכשיו יש, נוסף לזה, עומד, צריך לצאת, פדלו. יש שם הסידור של כוונות הרשש של אותה לילה, של ליל הסדר. 700 עמודים. יש שם על חנוכה, על פורים ועל פסח. זה נקרא שר שלום. זה של רבנו הרשש עליו השלום. עם ההגהות של אבא, איזה כוונות עצומות, שאדם, זה לקראת ביאת המשיח, שמעזור שזה יצא בקלות, לא קל. אז לדעת מה נעשה בלילה כזאת, זה לילה שצריך לנצל אותה הכי הרבה שיש. ועוד אמרו רבותינו שאדם יכין מאכלים טובים וגם כלים נעים, כי זה אותו דבר הוא יהיה לו בגן עדן. אז מה, האדם יביא כוסות חד פעמיות? מה כוסות חד פעמיות? א', זה נופל ונשפח, מתלכלך כל המפות. תביא כוסות זהב וכסף מכל מיני יפים ומפוארים ועוד. אחשוורוש מחשמו לא עשה מיטות זהב וכסף על רצפת בת ושש ודר וסוחרת, אז כל אחד לפי כוחו יעשה כלים נעים. וגם זה כך יהיה בעולם הבא. אז גם גן עדן וגם עולם הבא, זה הלילה הזאת. אז זה המעלה שלה גדולה מאוד מאוד. עוד דבר אני אגיד לכם, רבי יוסף חיים כותב בשם רבי שמשון מאוסטרופולי, ואני ראיתי, הוא העתיק את זה מהרב חידה, אמרתי לכם בספרו דבש לפי. הרב חידה כותב שהיה ביציאת מצרים באותה לילה התגלה אור ששמו כסף זהב. מה פירוש? אומר, שים לב, כתוב בתהילים, ויוציאם בכסף וזהב ואין בשבטיו כושל. יש עוד פסוק בישעיה, ותעדי זהב וכסף ומלבושך שש ומשי ורקמה סולת ודבש ושמן אחד וטיפי במאוד מאוד ותצלחי למלוכה. אומר, טוב שהאדם יאמר באמצע הסעודה את שתי הפסוקים האלה, ויוציאם בכסף וזהב ואין בשבטיו כושל. אך יאמר, ותעתי זהב הכסף. שכח, יגיד כסף זהב, מספיק. מה יש שם?
רבי שמשון מאוסטרופולי כתב בספר קרניים ואמר, ואני לא יכול לגלות עוד כי אין לי רשות. כך כתב רבי שמשון מאוסטרופולי. אומר, היה, יש שתי שמות קודש למעלה שהתגלו אותה לילה, וכל שנה בליל פסח הם מתגלים. כף סמך ה' בית פה זין. אני לא רוצה להגיד אותם כי אסור לומר אותם בשמות, אבל כף סמך ה' ובית פה זין. זה אותיות כסף וזהב. אז הוא אומר שיכוון, וזה תראה בלשון חכמים, יש את זה בחלק ב', סימן זין, כן. שם הסימן השביעי, הוא מביא את זה, והוא אומר שיגיד בלילה הזאת, אומר גם עוד דבר להצלחה, אדם יאמר למנצח בנגינות, באמצע הסעודה, זכור, באמצע הסעודה יגיד למנצח בנגינות בצורת המנורה, בצורה, אפילו בעל פה, לא חייב שיהיה לפניו. נמצא בנגינות מרשיר, אלוהים יחנו וחנו ופניו ותנו סלע, הדעת בארץ צריכיך גם משועתיך, דוח עמים אלוהים דוח מכולם, שמחו וירנו לאומים, כי תשפוט עמים מישור, אלוהים בארץ עדכם סלע, דוח עמים אלוהים דוח מכולם, ארץ נתנה יבולה, וירכנו אלוהים אלוהינו, וירכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי ארץ. ואחרי זה יאמר, ויוצאיהם בכסף וזהב, והם בשבטיו כושל. ותעדיף זהב וכסף, ומלבושך שש ומשי ורקמה, סולת ודבש, ושמן אכל, ותיפי מאוד מאוד, תצטחנו מלוכה. ויאמר, יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שבזכות מזמור זה שקראנו לפניך, בזכות הפסוקים הללו, ושמות הקודש היוצאים מהם, שתצליח אותנו ואת כל ישראל בכל מעשי ידינו, תשלח לנו משיחנו בקרוב, בנחת ולא בצער, תציל אותנו מקורונה, מכל מיני מגפות, או מכל מיני הפסדים, כל מיני נזקים, אומר, ויהיה ימצא ברכה והצלחה, למה הלילה הזאת שערים של אורות, של ברכה, של הצלחה יורדים מהשמיים. ואז האדם מתברך ברכות עצומות מאוד, לכן כדאי מאוד. זה שוב פעם, בעל הסוד הזה, רבי שמשון מאוסטרופולי, ואני ראיתי את זה אתמול בלילה, הוא כותב בסוף, ואין לי רשות יותר לגלות. שם הסודות עמוקים מאוד, לכן זה אדם ייזהר בזה. גם אמירת קדש רוחץ, יאמר אותו בניגון כמו שנוהגים, חיבר אותו רבי יוסף טוב אלם, הוא היה מתלמידי הגאונים, ועוד לפני למעלה מאלף שנים, ויש בו סודות עצומים מאוד, ולכן צריך לומר אותו. ויש טוב להשים איזה ילד או איזה מישהו מבני הבית, שעל כל תחנה ותחנה הוא יגיד מה. עכשיו הוא יגיד בהתחלה קדש, אנחנו נעשה קידוש. אחר הוא יגיד רוחץ, אני הולך לרוחץ עדיין. אחר כך הוא אומר כרפס, אני לוקח כרפס. אחר הוא אומר לי יחץ, אני חוצה את המצה. וכן על זה הדרך. אז אדם עושה את כל זה, שזה סודות נפלאים. ואני אזכיר עוד כמה דברים קטנים שחשובים ללילה הזאת. כרפס זה סוד כתונת פסים שבגללה ירדו אבותינו למצרים. ועוד דבר, כותב שם, הראשונים כתבו, שהיו ישראל במצרים, היו חולים מעבודה. אז מה היה? היה דבר פלא פלאים. היו אוכלים כרפס, והוא טוב לרפואה, אבל לא הרבה מדי. אמר לי פעם רופא אחד, רופא טבעוני, אמר לי שמי שיש לו יתר לחץ דם, יאכל כל יום עלה אחד של כרפס. אז אני פעם ניסיתי את זה, כי הרופא נתן לי איזה כדורים, לא עליכם. פתאום אני אחרי חודש יותר הייתי אצל הרופא ביקורת, אומר לו, אומר, נו, אתה לקחת את הכדורים? אותו לא. אומר, למה, מה? אומר, אכלתי, אמרתי לו, אכלתי כרפס, כי ראיתי כתוב שכרפס זה טוב. אז הוא מודד, אומר לי, באמת, שמע, זה עזר, אותו בטח עזר, מה חשבת? זה כתוב בספרים הקדושים שלנו, וישראל ומצרים אכלו כרפס. אומר, כן, אני גם אנסה את זה. אמרתי לו, תנסה, עשיתי את זה. אבל תאמין, אכלו לרפואה. אז כך כתוב, זה סימן אחד. עוד סימן, כרפס זה אותיות סמך פרך. סמך זה 60 ריבו ישראל,
עבדו עבודת פרך. אז זה סימן לזה. ורבנו מנוח, מרן מביא אותו בבית יוסף. הוא היה מהראשונים, אחרי הגאונים, בזמן תקופת רבנו חננאל וחבריו. רבנו מנוח כותב, יש לו ספר נקרא ספר המנוחה, כי הוא שמו מנוח, קרא לספר שלו ספר המנוחה. כותב, תדע שאכילת כרפס היא מועילה לניצחון במלחמה. אז צריך להגיד את זה למפקדים שצהל כעת הם עושים מלחמת הקורונה. אז תאכלו כרפס, אבל שיבדוק את זה מתוראים. לא הרבה, מספיק עלי אחד. ניצחון במלחמה. אדם רוצה לנצח, יאכל כרפס. אומר, אחרי זה שמים, מטבילים אותו במי מלח. למה מי מלח? אומר, אתה יודע שהחרטומים במצרים, בלפלאים, היו מפחדים ממלח. זה כמו האיראנים, עד היום מפחדים. זה כאילו נגד עין הרע. זה חרטומים במצרים, היו מפחדים מהמלח. אז לא היו שמים במים מלח, ולא... אז ישראל, לכן אומר הקדוש ברוך הוא, תטביל את זה במי מלח. יש מטבילים במי לימון, יש במי חומץ, אבל הכי טוב, כך כתבו, מי מלח. למה? אומר, תראה, שאדם בוכה לא עלינו, שיפקו הגויים. אז בוכה, יורד מעות, אז זה מים והם מלוחים. זה מתמתה כדין. המלח הוא דין, והמים זה רחמים. אז אנחנו לוקחים את המלח, מערבים איתו מים, ואז מטביל את הכרפס במי מלח, ומתבטל הדין מעלינו. אז זה האדם יעשה את זה בליל פסח, וכל הדינים, יתפלל שכל הדינים יתבטלו מעלינו. אומר, ועוד, מה זה המלח הזה? פלא פלאים, מה המדרש אומר? המדרש אומר שבאותה לילה, איך שנהיה לילה בליל פסח, משה רבנו צלה את הגדי שלו. והריח של הגדי הלך 1,600 קילומטר, 400 פרסה, 1,600 קילומטר לכל הכיוונים. וישראל היו מריחים ורוצים לאכול. אומרים, משה, תן לנו לאכול מהגדי הזה. אומר, יש לכם כל אחד, אבל לא, אסור לכם. כל ערל לא יאכל בו, הם לא היו מעולים. תמולו, נעשה הלילה ברית מילה, אז היה ברית מילה, יהי שלום בחיינו, ישיבו את כולם, 600 אלף איש, גברים. משה היה חותך, אהרון פורע, ויהושע מוצץ את הדם. טק, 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 בשיטת עשרת הנע. תוך שעה, מנו 600 אלף איש. עכשיו, באו לאכול מהקורבן, אמר להם, לא, וואלו, אתם לא תאכלו, אתם צריכים לטבול, להתגייר. אז הלכו לנילוס, שם המים מתוקים, טבלו, אז היה להם דם, ולא הזיק להם, אז כל המים נהיו עכורים ונהיו מלוחים מהזיעה שלהם ומהדם שהיה להם, ויצאו משם. אז לכן, זכר לזה, תראה איזה סיבות. אנחנו בליל פסח לוקחים מים ומלח, נגד הקדוש ברוך הוא, תזכור, 600 אלף יהודים, הלילה הזאת, מעלו את עצמם לכבודך, עשו איתך ברית. אז בבקשה, ריבונו של עולם, תגאל אותנו, תגאל אותנו. ויעשה קערה יפה, וזה סגולה לעושר. קנה קערה, אמנם לא יודע אם החנויות פתוחות, לא פתוחות, ייקח מאיזה מישהו. קערה מכסף, מזהב, מה שיהיה, קערה ככה מפוארת, וישים אותה בלילה, וזה סגולה לפרנסה. למה בפסח יש לנו תבואה? אז אמרתי לאחד, אמר לי, אין לי קערה, אתה תיקח קלקר, תחתוך אותו, בגודל כזה נגיד, תחתוך, תצפה אותו נייר כסף, ותביא, יש ניירות כסף, כל מיני צבעים, תגיד, יש לך ילדות בבית? אמר לי, בטח, אני אבול בנת. אמרתי, יופי. תגיד להם, קשטו את זה, כל מיני שרשראות על זה, זה כמו קערה מגש. וישים שם את המצות, ישים שם את כל המינים, ויהיה לו שמחה גדולה, יברכו אותו בשמיים. עוד דבר אחד אני אגיד לך, היה לפני 300 שנה, רבי דוד פרחי, הוא היה בספרד. רבי דוד פרחי כותב
שאנחנו חוצים את המצה האמצעית לשתיים. הרי חצי לאפיקומן, וחצי אנחנו משאירים אותה, דרכו של עני בפרוסה, ואותה מחזיקים ואומרים, היי לחמניה, ואכלו אבהתנה, והרעד המצרים, אז אותה חותך אותה, לכן ניקח מצות רכות, לא אלה היבשות, לא, זה, אתה שובר, מתרסק לך ל-12 קרעים. תעשה איזה מצה ככה יפה, תחתוך אותה, ותעשה בה. זה היחץ, הוא אומר, למה עושים יחץ? עליו השלום, אומר, תדע, היחץ הזה, זה משום, תדע, אומר, שני רמזים יש פה. כרפס, יחץ. כרפס, כמה עולה כרפס? 360, נכון? כף ופה זה 100, ורש 300, וסמך 60. 360, שס, יוצא כרפס. מה זה יוצא? שטן עם הכולל. אנחנו מכנעים הלילה את השטן על ידי הכרפס. הנה עוד סגולה של הכרפס. אחר כך אתה עושה יחץ, כמה עולה יחץ? אוי, מי יודע חשבון? 108, גימטריה גיהנם, גימטריה חוק. הם אומרים, אנחנו מדינת חוק. אלא, כן, מדינת חוק. חוק של לטובתם, אז זה מדינת חוק. שזה לא לטובתם, אז... כן, תשאל את כבוד הוד מעלתו, זה שגר ברחוב ז'בוטינסקי. כן, אז אומר, יחץ, כמה יוצא? גימטריה גיהנם. אתה עושה יחץ, ניצול מגיהנם. אז תראה איזה סגולות יש בלילה הזאת, איזה מעלות. ועוד דבר אחד, אומר זה רמז, זה יצר הרע, ואתה מסלק אותו, ואז חצי לעני, חצי לך. ללמוד שהאדם ילמד, שאם הוא אוכל משהו יש עני לידו, קח חצי, יתן לו לעני. ועוד, זה שפע לישראל. אומר זה ויחץ, ומאיפה למדנו? מיעקב אבינו, ויחץ את הילדים, את הנשים ואת הילדים, עשה שני מחנות, אם יבוא עשיו אל המחנה אחת ויקראו, והיה מחנה הנשאר לפלטה, זה היה בליל פסח. ונשאר לנו עוד דבר אחד, ביצה. הביצה יש לה מעלה גדולה, למה אוכלים ביצה? כיוון שהיא ממהרת להתבשל. להגיד לקדוש ברוך הוא, אין זמן, רוצים כבר את הגאולה. אבא, אבא תשלח לנו את הגואל. איפה אליהו? איפה משיח? אז ישלח לנו מהר, זה ממהר להתבשל. ביצה לוקח דקה וחצי, גמרא אומרת, מתבשל. אחרי זה עוד, ביצה ידוע שכמה שמבשלים אותה נהיית יותר קשה. זה סימן לנו. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. פרעה אמר, פן ירבה, ושוחו אמר, כן ירבה. אז על ידי הביצה הזאת שאנחנו אוכלים הלילה, אנחנו נהיים חזקים יותר, ויותר ויותר עצומים. ואומר, וגם כדי שנזכור את חורבן בית המקדש, כי באותה לילה שחל פסח, אותה לילה יחול תשעה באב. יתהפך, השנה הוא יתהפך לששון ושמחה. אז זה כנגד תשעה באב, זה ואבלות של החורבן. אומר, ובלילה הזאת, בלילה הזאת נפטר אברהם אבינו עליו השלום. כך אומר המדרש, פלא פלאים. בלילה הזאת נפטר אברהם אבינו, אז לכן זכר לפטירת אברהם אבינו מביאים ביצה. ביצה קשה לאכול, והעיקר העיקרים, הפירוש שכולם הסכימו עליו, ביצה נקרא בארמית בעה. תתקבל צלותנה ובאותנה. מבקשים בקשה, אבא שבשמיים, אנחנו ואינן רחמי, אנחנו מבקשים רחמים, מבקשים תתנהג איתנו במידת החסד ומידת הרחמים, ותגאל אותנו בקרוב. גאולת עולמים, יראו עינינו וישמח ליבנו בקרוב, אמן כן יהי רצון, תזכו למצוות ותזכו לשנים רבות.